וברוכים הבאים למהדורת החדשות של המקדש. מזג האוויר הוא נעים, אבל יש הרבה רוח. לא שזה משנה את כיוון העשן שעולה מן המזבח. ההכנות עומדות בשיאן לקראת החגים לשנה החדשה. ירושלים מתכוננת לארח עולי רגל מכל העולם שרוצים לקבל את פני השכינה, לחגוג את הימים הנוראים ואת חג הסוכות במקדש החדש. נדבר עכשיו עם דובר המקדש, כבוד הרב הכהן אהרון רפפורט. שלום וברכה, כבוד הרב. שלום רב. אתם מוכנים להמונים שהגיעו? ישנם כמה וכמה אתגרים לוגיסטיים שאנחנו צריכים לסדר, אנחנו מצפים בחיליון עיניים למעמד הגדול. תשתף אותנו. אנו עובדים מספר בתי חרושת ומפיצים שונים. על מנת לוודא שהוא מספיק בידי כהונה לכהנים, כלי נגינה ללווים, מספיק קורבנות שכולם יוכלו להקריב. כמו כן, אנחנו דואגים שיהיו מספיק מקוואות קשרים לכולם. מה האתגר הכי גדול שעומד בפניכם? אנו מתכוננים לקראת העלייה הכי גדולה שהייתה מאז בניין בית המקדש. אין ספק שהאתגר הכי גדול שלנו הוא למצוא מקומות לינה לכולם. מה? אין מספיק מקומות בבתי המלונות? הרמדה, מלון המלך דוד, מלון המלכים, מלון ענבל? בקושי, מדובר במיליונים. על מנת לארח את כל האורחים שלנו, אנו הירושלמים, צריכים לפתוח את בתינו. ברוך השם יש המון אהבה מצד המארחים, ואני מקווה שבעזרת השם נסתדר. מה עם הצפיפות? מה זאת אומרת? מה תגיד לצופים שלנו, שרוצים לתפוס מקום טוב? שהם צריכים להתחרות עם מיליוני אנשים? שיגיעו מוקדם. שכל אחד יעשה את ההשתדלות שלו. אבל כן, יהיה צפוף. אני מקווה שבעזרת השם יהיה לנו נס, ויהיה מספיק מקום לכולם. בעזרת השם, תודה רבה לך, ומקווים למשיח היום. אמן, אם בקולו תשמעו. ואתם יכולים לבקר באתר שלנו, www.betamikdash.co.il, למידע נוסף לגבי העלייה למקדש. תודה רבה. אלפי לוויים יופיעו בחג הסוכות בשמחת בית השואבה. בבית הררי, בית החרושת לכלי נגינה מיוחדים למקדש, מתכוננים במלוא המרץ לספק ללוויים את הכלים הנדרשים. זה עתה קיבלנו הזמנה של 500 כינורות ו-300 נבלים לקראת סוכות הבאה. נראה שיהיה לנו שנה עמוסה, ברוך השם. שושנה ומיכאל הררי בונים כינורות ונבלים כבר 27 שנה בציפייה לבניית בית המקדש. הכינור נעדר זה 2,000 שנה, על ערבים נתלה, והוא נעלם בזמן שנדדנו לכל קצוות העולם. פשוט לא היה צורך בכינור הישראלי באותו הזמן, אבל עכשיו הוא חזר. כל כלי הנגינה וכלי הקודש שהיו בשימוש בבית המקדש עכשיו נבנים שוב, וזה מאוד מרגש. למידע נוסף ולהזמנות ותרומות לכינורות בשביל בית המקדש, ביקרו באתר www.hararihouse.com. אומות העולם מצהירים שהם מכירים סוף סוף בריבונות ההיסטורית ובזכות האלוקית של עם ישראל על הר הבית. We declare that the Jewish people have the unequivocal, historical and biblical right to the land of Israel and especially to their holy temple mount. ואנחנו אומרים להם, תודה. תבואו גם אתם לחגוג את חג הסוכות בהר השם. משיח באוויר. הרגשה משותפת ברחבי ישראל שאוטוטו, סוף סוף, האיש שחיכינו לו, מגיע. משיח כבר פה, רק צריך לפתוח את העיניי. זה משיח קרוב מאוד. כבר נמצא המשיח. הם מחכים עכשיו לראות אותו במו עיניהם. הם מאמינים בכל ליבם שהוא ישנו, שהוא צריך להופיע בכל שנייה. משיח גם בדרך שיבוא אלינו ויעשה את השלום. אף יפה, כי שיתנה. אני מאמין, אמן השם, אבי את המשיח. אני מאמין. הלמשיח, הנה זה בא היום, הנה.
עדיין לא ברורה לנו זהותו של המשיח. כל מה שידוע לנו הוא יחוסו. בית דוד. אך יש כאלה שטוענים שהם יודעים מיהו ואיפה הוא נמצא. העיקר שנזכה בעזרת השם בקרוב למנהיג אמיתי, איש בעל מוסר ואתיקה שכולנו יכולים לכבד ולהעריך, שעורר השראה לשלום ואמת בקרב עם ישראל ובקרב כל תושבי העולם. יחד מתפללים ומשתדלים להביאו. לילה טוב ובשורות טובות. אפשר להביא את הרכבת בירוק שקטע והאמונית של עם ישראל בלה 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 בלה. מה עשיתי פה? עוד חדשות לאחר ההפסקה. נעשה זאת פעם אחת רצוף ואני אצליח. קיילה, I love you. היי בראון. Here in my finest Kohen beged here, and it's actually a bunch of napkins and a tablecloth and